בחור מקסים. אין לך מושג בבישול, אתה לא טבח. אתה לא תהיה טבח אף פעם. אני מצטערת, זה לא נכון. מיכל! יש לך תשוקה ויש לך כישרון. אתה אמן. אני שלמה עזרן. אני לא פלצן, אני אומן. קוקטייל של דג וסברס אדום עטוף בקרח. וואו! אני הולך לזעזע אותם לחלוטין. אתה לא גאון. אתה לא גאון. ואני מבטיח לך שאתה הולך להיות מאוד מאוד מופתע. לפעמים אני טועה, והמנה אותי פנטסטית, ואני מאוד שמח שיש לי גם הפתעות טובות בחיים. מאסטר שף, הערב.